ראו לי חולה על ישבנים, ראו לי ודן שנים חברים, ראו לי עם הסרגל ועיפרון, ראו לי והמפקד האחרון, ראו לי יש לו נעל של זקנים, ראו לי רגיש לחתולים, ראו לי עם המניש נהנה, ראו לי לא יעשה תפונם. עד היום הזה זה לא היה מובן, הבנו שאתה חרמן על רענן, הגעת לצופים, נהיית הסנג'ר של כולם, זוכר דברים מפה לשם מנהל העולם. בימי בנייה צחקת עם כולם, הראת לנו מה זה מלך העולם. אני האחת עם הטלטלים ואתה זה עם המשקפיים הגדולים. ראו לי אני קצת מוזרה, ראו לי אין לך בחירה, ראו לי אז תגיד לי כבר כן, ראו לי אז יאללה בוא נתחתן, ראו לי זאת הזמן על הנשף, ראו לי אני קצת מתביישת, ראו לי תזרום איתי בבקשה, ראו לי נתחפש לנסיכה, ראו לי יהיה פצצה, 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 ראו לי יהיה פצצה. אז ראו לי, תצא איתי לנשף? תגיד כבר, תגיד כל הזמן שבעולם. טוב. זה מסריח, אני לא עושה את זה.